כן. אתה רוצה שאני אספר להם איזה ספר אתה מאוד מאוד אוהב? הסטורי הבא? הסיפור הבא שאיתנו שמאוד מאוד אוהב זה היה פלוטו. אנחנו מקריאים לו אותו בכל לילה לפני השינה, הוא מאוד מאוד אוהב אותו. והכי חשוב בנות שכשאתן מקריאות סיפור שזה לא יהיה מונוטוני. מה הכוונה? לדוגמה, לא, אבוי, מה טוב, באמת, זו מקלחת, לא בנות, אנחנו הולכות לעשות משחק. מה זה אומר? אבוי, מה טוב, באמת, זו מקלחת. הוא בא אליו דג ואומר לו ככה, כלבים במים? לא, זה לא טוב. צא ידידי היקר לחוף. ופלוטו יצא אל החוף. הוא שמח, היום יפה, תראה, הנרקיס פורח. יושב על הפרח יצור נהדר, נדמה לי כי שם היצור פר. רוצה להחזיר את זה למקום? כל הכבוד לאיתי-טוי. הבנתם? ולא להוריד חד ושלום מכבודם, כן, גם אני קונה לשם המון דברים, את הטרקטור של איתי למשל, אבל במקסטוק בנות אין את פילים בכל הצבעים, אין איפה גברת זרת, אין דגדוגים, אין כספיון, אין הדג שלא רצה להיות דג, אין את הספר השטוזים של דגי בן דור, ואין עוד המון ספרים שנמצאים בבייבי קופון, גם לא בסטימצקי דרך אגב. אני הייתי שמה, קניתי 2 ספרים מאיתה אם אתן זוכרות, ואין להם כי הם מסתבר לא עובדים יותר עם הוצאת הספרים הזאת. וגם מה שכן היה שם, הקלאסיקות עלו פשוט גם יותר יקר. אנחנו מאוד אוהבים את סטימצקי ואת המקסטוק, אבל פשוט בייבי קופון מאפשר לנו לקנות ספרים ביותר זול. אז יש לכם את זה, תהנו. אוקיי, הספר האחרון באמת, כי כל מה שקיים כאן אני ממש ממליצה ואוהבת, זה הספר דגדוגים שגדלתי עליו. יש כאן דקלום, זה ספר של דקלומים כזה. שימו לב, ביי אליי פרפר נחמד ותהיה לי על היד. על הבטן, על הגב, על הלחי, על האף ואף. עכשיו, בקטע הסגול היא מסבירה איך אנחנו, בעצם כמבוגרים, איך אנחנו עושים את הדקלום הזה. מה הכוונה? כף ידו של המבוגר מעופפת באוויר כפרפר מתקרב אל גוף הילד. אצבעות היד מטיילות על איבר הגוף של הילד, שזה הבטן, הגב, הלחי. הפרפר מתעופף ומתרחק מהילד. אז בכל קטע היא באמת נותנת להסביר איך אנחנו המבוגרים פועלים עם הילד. וזה ספר שאני מאוד מאוד אוהבת. בקיצור, זהו, יש לכם את ה-15% הנחה ממני, את הקוד קופון קרין 15, מצרפת לכם כאן קישור לאתר, את הכל אני אשמור לכם ב-highlight. זהו, תהנו.